עשרת בני המן אומרים בנשימה אחת. למה מיום שנחרב בית המקדש, עשרת סוטה בדף ממתת, אומרים חכמים, יום שנחרב בית מקדשנו ותפארתנו, אין בו יום שאין בו כללה מרובה משל חברו, כל יום הכללה מרובה. ומתי שנחרב בית המקדש, כבר אין רוח בעולם, אין אוויר בעולם. זה קוצר רוח, עבודה קשה, אין מי שיכול לעבוד את השם כמו שצריך. כי כל הבני האדם, הרוח שלהם, זה רוח שכל מה שהם רוצים זה רק את העולם ואת כל מה שיש בעולם. הם לא חושבים על השם, הם לא חושבים על הבית שלו. בבית המקדש זה המקום שהוא התכלית של הכל. שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיבנה כל יום, כל יום שלו, כל יום, אפילו פורים עכשיו, ויש שמחת פורים בשמיים. ובפרט עכשיו שזה היום, זה היום הברית יצחק של משה רבנו. עכשיו משה רבנו נולד בזיין באדר. עכשיו הלילה הזה זה הלל ברית יצחק של משה רבנו. מחר המילה של משה. לכן פורים זה גם הברית של משה רבנו. יש בזה מעלה גדולה מאוד. זה הכנסת משה רבנו ברשות הקדושה. שמשה רבנו למעשה עולה ומתקלל במקום הגבוה ביותר. זה היום הכי גבוה. פורים זה מדרגה שאין לתאר ולשאר. זה לא סתם יצא מיום המילה של משה רבנו. המדרגה של משה רבנו, כל האור העצום הזה נשפע דווקא בפורים. פורים זה היום שאפשר גם לפעול על המקדש, גם לפעול על מרדכי היהודי, אסתר המלכה, כל התכלית אפשר לבקש. אבל פשוט בגלל שהוא יום כל כך גבוה, אז עצר הרע מסובב את זה שבני אדם ישכחו, ויהיו עסוקים ביין, ויהיו עסוקים במילתא דבדיחותא ובצחוק. אבל בתוך זה צריך להיות בגיל וברדה. שבתוך כל זה יהיה איזו התבוננות לחשוב על השם יתברך. מה שאומרים במסכת פולין בדף קלט עמוד ב', אסתר מן התורה מניין, שאנוכי אסתר אסתיר פניי, מפה מתחפשים הבני אדם, מכל התחפושות שמתחפשים בשביל להראות על ההסתרה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פנים מאיתנו, עושה לנו הסתרה. אומרים רחמים במסכת מגילה בדף ט"ז עמוד ב', שהמן הרשע היה ספר 22 בכפר קרצום. היו לו במסכת, גם בדף ט"ו עמוד ב' במסכת מגילה, כתוב שהיו לו 208 בנים. מלכות שמעוני ורמז תף תף רף ממה כתוב שעשרת בניו יעצו להחריב בית המקדש. בגלל זה כתבו את האיגרת של השטנה להחריב בית המקדש, ובגלל זה אנחנו נמצאים עד היום בגלות ומזכירים אותם בנשימה אחת. למה מזכירים אותם בנשימה אחת? לזכור שברגע אחד הסתלק לנו בית המקדש. רק טעות אחת על בית המקדש, רק עצה אחת של אדם רע, של איש רשע, יכול להרחיק את הבן אדם לאום קדיתו מרבה. זה פורים. פורים זה רק על העצה. שאדם יזכור, אם יתנו לך עצה טובה, אתה תזכה לתכלית. אם יתנו לך עצה רעה, ואתה תקבל אותה, אתה תגיע לדחי אל דחי, מדחי אל דחי, שלא תוכל לצאת ממנו. אנשים מזלזלים הכי הרבה בעצות, ולא יודעים בכלל כמה חומרת הדברים חמורה ביותר. כי אתה מקבל עצות, ובעשרת בני המן נתנו עצה להחריב בית המקדש, אבל לא נתנו ככה עצה להחריב בית המקדש. הכל היה בחוכמה, הכל היה במזימה, הכל היה בהתבוננות, הכל היה דרך משתה, דרך איגרת, כמו המן. להבין כמה עצה היא הדבר הכי חשוב שיש, שאם בן אדם יהיה לו עצה טובה, שתכוון אותו ותתן לו דעת נכונה שהיא דעת התורה שלנו, הוא יכול להגיד שלזה זכינו להגיע. כי מה שעושים בפורים ומנשותים את היין זה בשביל לתקן את הדעת. ושמתקנים את הדעת זוכים לתקן את העצה. ומתקננו בעצה טובה מלפניך. כי היין מתקן הפגם הברית. והעצה הפגומה זה פגם הברית. ושבן אדם שותה יין בפורים ושמח בפורים, הוא מתקן את פגם הברית. הוא מתקן את המוחים שלו. שכל השנה המוחים שלו יהיו נפולים. אם זה גם מחשבה, מחשבות רעות ואסורות, דברים לא טובים. אבל בפורים הוא מעלה את הדעת שלו. הדעת שלו הוא זוכה לתיקון. הוא זוכה לתקן את הדעת שלו, הוא זוכה לתקן את המוחים שלו. והכל בפעולות פשוטות של שמחה. וזה רק זוכים בפורים. לכן בשביל זה אנחנו נזכור להבין שכמה חשובה היא עצה טובה. אם ייתנו לך עצה טובה, אתה תזכה להכל. אם ייתנו לך עצה רעה, אפילו יש לך הכל, בסוף לא יהיה לך כלום. וזה היה בדיוק, זה סיפור המגילה. סיפור המגילה זה לראות איך אמן מנסה להכניס
עצה רעה בלב אחשוורוש ובלב כל היהודים. עצה רעה. והקדוש ברוך הוא מסובב את הכל שהעצה הרעה שלו תתבטל, לכן תלו אותו על העץ, כי העץ זה עצה. והכל זה תיקון של העצה. גם מתחילה בחטא אדם הראשון ובראשית הרחבה והנחש זה העצה. הכל זה העצות. לכן בפורים מתקנים את העצה, מתקנים את הדעת, מתקנים את המוחין של האדם. וזה אנחנו צריכים לזכות לקבל עצה טובה ומתוקנת ולהתפלל על זה כל הזמן שהקדוש ברוך הוא נורא לנו דרך אמת ועצה טובה ונכונה, שמי שזוכה לעצות טובות ומתוקנות אפילו אין לו כלום יגיע להכל, ומי שיש לו הכל אבל אין לו עצה טובה אז בוודאי הוא יקבל עצה רעה, כשהוא יקבל עצה רעה לא יהיה לו כלום, כי אמן בכל אופן היה גדול ולא השירות גדול, כשהוא הגיע לאחשוורוש היה לו כבוד גדול, אבל הביאו לו בני ביתו וזרש אשתו, הביאו לו עצות רעות, והעצות רעות שיעצו לו הביאו אותו לזה שבסוף תלו אותו ואת בניו על העץ. זאת אומרת כל סיפור המגילה זה ללמד אותנו כמה חשיבות העצה, שאפילו אם בן אדם נמצא במקום כל כך נמוך וכל כך ירוד והוא מנסה לעלות ולהתעלות מהמקום שהוא נמצא בו, הוא צריך לספור, הוא צריך רק עצה טובה, שיתנו לו רק עצה טובה. אם יתנו לו עצה טובה הוא יעלה משם. אם היו יועצים לו, תהיה לך מידה טובה, יהיה לך עין טובה, תפסיק לקנות, תשמח במה שיהיה לך, אל תקנה למרדכי, ומנסים להרגיע אותו, במקום זה רק יעצו אותו ויפסיסו אותו, שהוא לא ישמח במקום שלו, שהוא לא ישמח בחלק שלו, שהוא יהיה שבור במה שיש לו, שהוא לא ישמח בכל זה, ובסוף אתם כבר יודעים את ההמשך. אז לכן הדבר הטוב ביותר, והמדרגה והשמחה הכי גדולה שבן אדם יכול לזכות על ידה, זה שבן אדם יזכה לעצה טובה. זה מתפעלים כל יום בתפילה ותקננו בעצה טובה מלפניך. שזה הדבר הכי גדול ונעלה שאפשר לזכות. ומתי שנזכה לעצה טובה, אז כבר הקדוש ברוך הוא גם ישלח לנו משיח צדקנו, שיתקן לנו המוחין, ונזכה להיגאל ביד רמה, ונזכה לבניית בית המקדש, הקדוש ברוך הוא ישיע לכל עם ישראל. רבי סביר שמיזידיצ'וב, שר בית הזוהר, אותו תגין עלינו. הוא היה אומר שמי ששותה יין בפורים, יש לו מעלה גדולה בשמיים, כאילו היא טענה משבת לשבת. אבל כמובן מי ששותה יין במוחין זה גדלות. אז אמרו פעם לחולדים מלובלין, אותו תגין עלינו, איך דבר הזה יכול לעשות פעולה גדולה כל כך? בשעה ששתים את היין, נמחלים כל עוונותיהם של ישראל. אז אמר החוזה מלובלין, שכבר ברמז שאומרים לחיים, יש את הרמז שהקדוש ברוך הוא מוחל לעם ישראל על עוונותיהם. הוא אומר, לחיים זה אותיות מחל. אז רבי צבי מרופשיץ אמר לו, מה אתה עושה עם מטרן יהודים? לא, שתי יהודים. אז הוא אמר לו, היהודים האלה, זה מתי שהיהודים הם באחדות והם שותים ביחד, אז הקדוש ברוך הוא מוחל. אבל אם אחד שותה לבד את היין, הוא לא מוכל. צריכים לשתות ביין ביחד את המשתה. אז כל דבר שעושים בפורים, באחדות, ביחד את המגילה, יין, סעודה, הכל, זה משפיע על השפע גדול ועצום, וכל הברכות. העיקר, שיהיה אחדות אמיתית בלב כל אחד מאיתנו, ונזכה בזכות זה ועל ידי זה, להיגאל ביד רמה. שזה הדבר שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות איתנו. ולגול אותנו, להביא אותנו למדרגה הכי גבוהה שיש, שנזכה להיגאל, כי כל מה שאנחנו עושים עכשיו בגלות זה כלום לעומת אותו רגע שאנחנו נזכה להיגאל ביד רמה.